הילד עם 40 חודש לא הולכים לרופא. תאמיני לי, כל הסרטים האמריקאים האלה, מה שהם מעשים על הווירוסים, על זה יום אחד יבוא באמת וירוס שיחתוך את 100 מיליון אנשים. גם על התאומים היה סרט לפני שזה קרה. תראו את זה. שזה סוף קרה. כבר קרה ב-1918 הייתה שפעת שחיסלה את זה 30 מיליון באירופה. ב-1918? 18. 30 מיליון באירופה? כן. זה לא מגפה, זה שפעת, אחרי מלחמת העולם הראשונה.